שלום לכולם, הפעם אני רוצה לחדד את השיטה שלי. אנשים תמיד שואלים, מה השיטה שלך? מה הדרך שלך? מה הקונספט שאחריו אתה הולך? אז אני עצמי לשמחתי הגדולה לא הולך אחרי שום קונספט, לשמחתי הגדולה. אבל השיטה שעליה אני ממליץ ללכת כדי שאדם יוכל להגיע למקום שהוא משוחרר לגמרי והוא לא מחפש שום קונספט, שום שיטה, השיטה שעליה אני ממליץ זה השיטה של חשיפת השקר והטיפשות. ולמה שקר וטיפשות הולכים ביחד? כי אם תפעיל את השכל, דהיינו תהיה חכם, ממילא תדע את האמת. מה זה שקר? שקר פירושו שהאדם לא יודע את האמת. ולמה האדם לא יודע את האמת? כי הוא לא מספיק משתמש בשכל שלו, לכן הוא לא יודע את האמת, לכן עובדים עליו. והנושא הוא די פשוט, השיטה היא די פשוטה. האדם צריך לחשוף את השקר ואת האמת בכל דבר ודבר, את השקר ואת הטיפשות. בכל דבר ודבר שאומרים לאדם, האדם צריך לבדוק האם הדבר הזה הוא אמת או שקר, האם הדבר הזה הוא חכם או טיפשי, כל דבר ודבר. מי שמתעלל באדם, כל הסבל של האדם בחיים הוא בגלל השקר והטיפשות. שבן אדם ממציא כל מיני המצאות, ששורש ההמצאה של השקר והטיפשות זה הנפרדות. שהאדם עושה הפרדה בין דבר לדבר, אבל אני חדד יותר מזה, שהאדם עושה הפרדה בין הנפרדות לבין האחדות, זה השורש של השקר והטיפשות. כי בשכל האמיתי ובאמת, אתה יכול להיות בנפרדות, אבל אתה צריך גם לחוות את זה כאחדות, כי הנפרדות והאחדות הן בכלל ישות אחת. והשיטה היא די פשוטה. השיטה היא שאסור לאדם לפחד לחשוף את השקרים. ולא לפחד מאנשים שקרנים שאומרים לו אסור לך לשאול שאלות, כמו לדוגמה הדת שאומרת לאדם אל תשאל שאלות, או כמו לדוגמה החרדות שיש לאדם שאומרים לו אל תשאל שאלות, כי אם אתה תשאל אתה תרגיש לא טוב, או כי אם אתה תתבונן באיזה דבר אתה יכול להשתגע, או כי אם יקרה לך, או כי אם אתה תשאל איזה שאלה אז אולי יקרה לך משהו. אדם אסור לו לפחד לשאול שאלות, כי השקר והאמונה והטיפשות מתעללים באדם. כי אמונה יש רק כאשר יש טיפשות ושקר. באמת אי אפשר להאמין, ובדבר שהוא אמיתי אי אפשר להאמין. כי אם הוא אמיתי, ואתה מחובר לאמת הזאת, אז אתה כבר לא מאמין בה, אתה יודע אותה. באמת אי אפשר להאמין, אם אתה מחובר אליה, אז אתה יודע אותה, אתה לא מאמין בה. והרעיון הוא שהאדם צריך לנטץ ולנפץ את כל האלים של האמונה ושל השקר ושל הטיפשות. בן אדם צריך ללכת עד הסוף, לבדוק כל דבר דבר, מה האמת? האם זה האמת המחשבה הזאת? האם באמת יש סיבה? האם באמת אין סיבה? האם יש בחירה? האם אין בחירה? האם יש או אין? יש או אין? כל דבר ודבר. האם יש את הדבר הזה או את הדבר הזה? מה האמת? ולא לפחד מטיפשות ומשקר. ועל ידי שהאדם מחפש את האמת באופן מוחלט, ולחפש את האמת באופן מוחלט פירושו, גם אם הדבר הזה יגרום לך להרגיש רע. כי אם האדם מחפש את האמת רק אם האמת יגרום לו להרגיש טוב, או אם יש לו העדפה שהאמת תהיה כזו או כזו, אז הוא לא באמת מחפש את האמת. האדם צריך לחפש את האמת בכל מחיר, בכל מחיר פירושו, גם אם האמת יגרום לך להשתגע, גם אם האמת יגרום לך למות, גם אם האמת יגרום לך לגרוע מכל, גם אם האמת יגרום לך לסבל נצחי, גם אם האמת, לא משנה מה, בכל תנאי, אין תנאי. כי אם אתה מציב תנאים לאמת, ואתה אומר, אני מחפש את האמת רק אם, או בתנאי ש, או שאתה אומר, הרצון שלי להרגיש טוב גדול יותר מאשר החיפוש שלי, שלך אחר באמת, אז אתה לא מחפש את האמת. כי אחד השקרים הכי נפוצים בעולם, זה השקר שאומרים לבן אדם, תחפש את האמת כדי להרגיש טוב, ואם תחפש את האמת, תרגיש טוב. רגע, אז מה הוא אומר לחפש? את האמת או להרגיש טוב? מה הוא אומר לחפש? לחפש את האמת, פירושו לחפש את האמת למען האמת, לשאול מה האמת, לא לקבל שום דבר כמובן מאליו, כולל שום דבר, אפילו קיומו של הזמן והמקום, גם את זה לא לקבל כמובן מאליו, כל דבר לחקור ולבדוק. ובעצם נסכם, השיטה זה לא לפחד לחשוף את השקרנים ואת הטיפשים שמצד האמת הם מוגללים, כי בסופו של דבר, הטיפשות והשקר נוקמים באדם. ואם הוא היה מתחבר לאמת, אז החיים שלו גדלו טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי למען האמת וחוכמה, למען החוכמה, שעל ידי זה האדם בסופו של דבר מגיע לאחדות וחי חיים אמיתי טובים
באמת, כי כשיש לך, כי כאשר אתה מחפש את האמת באופן מוחלט, אז אתה גם כן מגיע לטוב במקרה. אתה מגיע לטוב באופן מוחלט, אבל אדם צריך לחפש את האמת למען האמת, לא למען הטוב, לחפש את האמת למען האמת, ואז בסופו של דבר הוא מגיע אל הטוב המוחלט. תודה.